גבין, עוד שבועיים נגמר הקורס ואין לנו שיר. יו, חייב לעשות משהו. איזה שיר נעשה? נחשוב על זה. אני יודעת. נו? טרילי ליטרללה. יש לך, זה שיר גרוע. טוב, צודק. יש לי את זה. דיבי כן, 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 פרונטנד גם, דוקר לא, חדה די, היידה. הגעתי לבסמך לבוש על מדים מחופש לחייל ואין לי מה? פזם. פה מהבוקר יושב על הדוקר, הפייפליין נפל. הותרתי. ברנבר. איזה קדץ. חכה ליחידות, איזה תרץ. הייתי פילוט טוב. שיקף א' הם רמה מעל כולם, פה חצי שנה נטחן, לפחות כבר תוכניתם. עוד שב, שהוא נפל, פל במעונות, אין חשמל, מל. כולי מזיע, יש לי 7 דקות במפתיע, אלוהי לא מספיק להגיע, אורני הגיש שוב ראשון. בזריזו צריך להגיע. וואליה, ולא שכחתי. ממא מיה, עוד פעם נשארתי. תליה, הוא שוב נפל, פלוס בשישי לרכבת איחרתי. מנסה לקנפג את הפרוקסי זה לא עובד, קח חצי מים לפני מסדרון, באזרחות תהיה בוכטו זה מאוד, גם בחלומות התחלתי כבר לקודם. רק אני חנטר נגד העולם. נכנס להרצל וקולט, יש לי הערת בום. אותו גיל, לא מועיל, נלחם עם גיט, תעשה קומית. נכון. יוצא מהכיתה, בחדה לא נשאר לדקה, רץ לשקים ושוב סגור, פאק נגמרה לי ההפסקה. היי מזגנים. יש מזגן. מעלית סבתות שמישהו יצא. יש מקום. שונדית רואים אני כחול. לא טוב, לא אדום, לא ירוק, לא. ביום ספורט רציתי לזכות. זהו טובה, רק לי לבכות. די להנפיץ, אין חמשוש בהפתעה. בשישי יש נהלים ונשארים חצי שעה. עוד תוכנית טן, עכשיו חתם, תם, 6 שנים, דים, מה 30, שים. היידה. יש לי רעיון! מה הרעיון? תשמעו את זה. עם חיוך של תוכניתן וגם נועה, גם... רגע, מה אתם עושים?